חברים, אנחנו חוזרים מראש הממשלה. נתניהו נחת לפני זמן קצר בניו יורק. בואו נשמע דברים שהוא אומר ברדיתו מהמטוס. אני פה לביקור חשוב באום, יחד עם משפחות החטופים, שאנחנו לא שוכחים אותם לרגע, עם המשלחת הישראלית, כדי להביא את דברה של ישראל בפני העולם, וזה תמיד חשוב. חשוב במיוחד ברגע הזה. במהלך הטיסה אני נתתי אישור לסיכול ראש יחידת הכתב"מים ודברים אחרים, והוא סוכל. המדיניות שלי, המדיניות שלנו היא ברורה. אנחנו ממשיכים להכות בחיזבאללה בכל הכוח, ואנחנו לא נפסיק עד שנשיג את כל יעדינו, ובראשם החזרת תושבי הצפון בבטחה לבתיהם. זו המדיניות שאף אחד לא יטעה בה. ניו יורק הגשומה. כן, ראינו את ראש הממשלה נוחת בניו יורק. ערב טוב לשני החברים שמצטרפים, איתמר פליישמן, לכבוד הוא לי שאתה נוטל חלק בפאנל שלי, עורך דין אילן בומבך, ואני חוזר אליך, דורון, שואל אותך, הנאום הזה של נתניהו זה מאבק אבוד מראש? תראה, אני חושב שבסופו של דבר, מה שיקבע אם זה יהיה ניצחון או לא יהיה ניצחון, לא נכנס לכן מוחלט, לא מוחלט, הדברים יקבעו במגרש הדיפלומטי ובמגרש המדיני. הצבאי זה רק אמצעי למה שיקרה במגרש הפוליטי. לכן זה מאוד חשוב שהוא יהיה שם, לכן מאוד חשוב שהוא ייפגש עם חברי קונגרס וינסה להפעיל את דעת הקהל ולחץ על הדמוקרטים לקראת הבחירות. הם בלחץ, ובסופו של דבר הכל יחתך שם. כי אם האמריקאים יבינו ש איראן בסכנה, והם הבינו שהם צריכים לרסן את איראן, אז כל מערך הכוחות כאן במזרח התיכון ישתנה. איראן, תרצה או לא תרצה, תיכנס לתמונה ותבין שיש לה מה להפסיד. וברגע שיש לה מה להפסיד, היא יכולה להפסיד את הכלכלה שלה, וברגע שיש לה מה להפסיד, גם העולם חושש מזה, כי זה יכול ליצור עלייה במחירי הנפט וכל מיני דברים שאף אחד במערב לא רוצה, בטח לא הדמוקרטים לפני בחירות. לכן, אם המשוואה הייתה בירות תל אביב, אני חושב שהמשוואה מעכשיו צריכה להיות תל אביב טהרן. כאחד מכותבי הנאומים הכי טובים שהיה בישראל, ואני שורף אותך קצת, איתמר, כמי שכתב בעבר, אני פנוי, מי שרוצה לכתוב. מי שרוצה, תמורת שכר עולה. פשוט כתב לאנשים הלא נכונים. כתב לאנשים הלא נכונים, אבל איתמר פליישמן, אחד מכותבי הנאומים הטובים בישראל, אני אומר לכם את זה פה בידיעה, מה אתה ממליץ לנתניהו, מה היית ממליץ לו למחר, על איזה נקודות לגעת? תראה, השאלה כמובן היא תמיד גם בנאום, ובטח במעמד כזה של ראש ממשלה, היא מה המטרה, מה הוא רוצה להשיג. אם אכן ישראל הולכת למהלך משמעותי בלבנון, ולא מורידים רגל מהגז, והפסקות אש וכאלה, ברור שראש הממשלה צריך להכשיר את הלבבות בעולם ככל שיוכל, כן? למהלך הזה, להסביר מה קרה, להסביר לאן ישראל מכוונת, להסביר שאנחנו מספיק חזקים כדי לעשות את זה גם לבד ובעצמנו, ובדברים האלה נתניהו להכניס רגש? ברור שלהכניס רגש, אנחנו גם ערב השבעה באוקטובר מבחינת התאריך הלועזי, עברנו כבר את התאריך העברי. אבל מה זה להכניס רגש? זה צריך להיות רגש שמלווה בעוצמה. בכלל, כל הסיטואציה הזאת לדעתי, אני דווקא חושב שאנחנו עושים את זה די טוב בישראל בימים האחרונים. זה מאוד מאוד קשה בגלל כל הסיטואציה, אבל השכל צריך להיות שליט על הלב. צריך להחליט מה נכון לנו לעשות עכשיו, עם כל הקשיים ועם כל הרגשות. היופי בבמה של האום, אנחנו מכירים את זה מנאומים מפורסמים בעבר, בעיקר הנאום של אביו של הנשיא יצחק הרצוג, בו הוא קרא את כידוע. את החלטת האום על זה שהציונות היא גזענות. לא, אתה מדבר על יעקב הרצוג, אני חושב שהיה טוב אם נתניהו היה עושה איזשהו מהלך דומה כדי להוכיח דווקא מעל בימת היה לו אז את הפצצה, והיה לו את התמונות. היה את השתיקה, לא, אני מדבר שיש פה גם צורך ברגל המסיימת של הנאום להוקיע את הצביעות המטמטמת והמהממת של העולם. תראה, מה שאיתמר דיבר, מה שהיה ב-1975, כידוע שחיים הרצוג ב-1975 בא בעקבות ההחלטה שהציונות הוא גזענות, הנאום המפורסם שלו שהוא קרא את המסמך הזה, את ההחלטה מעל במת האום. עכשיו, אין ספק שזה עצרת האום, הגוף הזה, זה גוף צבוע, זה גוף אנטי-ישראלי במובהק. אני מזכיר לכם רק לפני כמה חודשים, במאי השנה, אברהים ראיסי הלך לעולמו, ובאמת מציינים את זכרו, את אותו קצב מטהרן בדקה דומיה בעצרת האום,
גם הגופים של האום, ראינו מה זה אונרה, ראינו את זה בדרום, בחמאס, ראינו איך שהם עזרו לחמאס בטבח, ראינו גם את הגופים של האום, בית הדין הבינלאומי לצדק, איזה שמות מפוצצים שבראשו עומד נציב, הנציג של לבנון עומד בראש בית הדין הזה, הם ידונו איתנו. אין שם מושגים של ניגוד עניינים, אל תדאג, זה לא קיים שם, הם ידונו אותנו כמובן לחומרה, בצביעות רבה, אנחנו עושים להם את העבודה, אנחנו עושים לכל העולם את העבודה, אני חושב שזה המסר שנתניהו מן הסתם יעביר בנאום שלו, רק לפני 41 שנה, אברהים מקיל, שאנחנו חיסלנו אותו ביום שישי האחרון, גרם במו ידיו... לא, לא חיסלנו, אני לא יודע. לא, לא, אתה מדבר על קרקי, עלי קרקי, בסימן שאלה, רמת הפציעה. את הקיל הורדנו. תראה, הקדנציות שם מאוד מאוד קצרות. אומנם זה לכל החיים, אבל הוכחנו שפתיל החיים מתקצר והולך, וחיסלנו את חאג' מוחסן, שזה פואד שוקר, אחרי זה את אברהים מקיל ביום שישי, והוא אחראי, וקרקי בסימן שלה, אבל ראינו שהוא אחראי במו ידיו למותם של מאות אמריקאים שהציבו פרס של 7 מיליון דולר על ראשו. וצרפתים. עכשיו, צרפתים, אמריקאים, הפיגוע שהיה בשגרירות האמריקאית בביירות ב-1983, הכל על ראשו, במשך 41 שנה הם לא מצליחים להגיע אליו, אנחנו עושים להם את העבודה. מה התשובה שלהם? תפסיקו את המלחמה, למה זה לא מתאים? יש 5 בנובמבר, אירוע מאוד חשוב. כמובן שלא, כמובן שכל מנופי הלחץ צריכים להפעיל אותם. הרי הצלחנו לפגוע להם בפוש, בפיקוד ושליטה, מה שקרה עם הביפרים, מכשירי הקשר, זה הזמן לעצור, זה הזדמנות שלא חוזרת. כמה איראן תהיה חלק מהנאום, אפי? היא תהיה נושא מרכזי בנאום, ואני אסביר. בעצם מי שנתניהו מסתכל עליו זה זלנסקי. תראו, יש מלחמה עצימה מאוד באירופה, אוקראינה נלחמת ברוסיה, וארצות הברית ומדינות אירופה מתייצבות מאחרי אוקראינה בכסף, באמצעי לחימה, בתמיכה פוליטית, במה שאתם רק רוצים. לעומת זה ישראל, מלחמה צודקת לחלוטין, נתפסת כאיזו תקלה שמאיימת על שלום העולם. לא המלחמה במאיימים על שלום העולם היא הפתרון. ולכן אני, אם הייתי, קטונתי, אבל אם הייתי נתניהו, הייתי אומר, חברים, התנהלו שתי מלחמות שעתידות לקבוע את גורלו של העולם החופשי. אחת באירופה, שם הבנתם, ואחת במזרח התיכון יותר מסובכת, יותר קשה. שם ושם, אתם לא רוצים להבין. ושם אתם לא רוצים להבין. אז אני אספר לכם שהמלחמה הזאת עם איראן, עם חיזבאללה, מבצעית, צבאית, אסטרטגית, מורלית, היא עוד יותר צודקת אפילו מהמלחמה של האוקראינים, שהיא בסדר גמור. חייבים לסגור את הפער, את האנומליה המוזרה הזאת, של היחס השונה לשתי המלחמות הללו, וזה מה שבנימין... אני רוצה להמשיך מזה. אבל אני רוצה ללכת איתך להמשיך עוד בקו הזה. הוא לא הדגיש מספיק את איראן. איראן. לא, תשמע... הולך על הקו. אני אתייחס לאיראן, אבל אני רוצה להגיד לך, בעניין הזה של המלחמה הצודקת והלא צודקת במלחמת אוקראינה, גם הסיפור שנופלים על ישראל זה לא רק כסף. יש פה עניין שורשי מאוד גדול, לא רק הסיפור של הצרפתים עם טוטל ואלה. יש פה עניין שורשי מאוד גדול. האומות העולם, אין מה לעשות, אנחנו צריכים להתמודד עם רוצות את ישראל מדממת כל הזמן. הן לא מוכנות שנשנה את המצב בצורה אסטרטגית. כך היה במלחמת יום כיפור, כך עכשיו בעזה וכך עכשיו בלבנון. זה לא הסיפור רק של הבחירות. זה לא רק הסיפור של 5 בנובמבר, ואחרי זה פתאום הכל ישתנה, ואלוהים יודע מה ישתנה. זה הסיפור שהם רוצים את ישראל מדממת. למה? כי אנחנו יהודים, ואת זה צריך לעמוד, אין מה לעשות. אנחנו פה יהודים, ויש פה בעיה לעולם איתנו. יש נקודה, זה בעניין הזה. וכשאומר פה, וכשאמר פה בומבך על הסיפור של בית הדין שמתהדר במילה צדק, אז פה ישר גיחכתי לעצמי ואמרתי גם אצלנו, יש בית דין כגבוה לצדק, גם הוא מתהדר במילה צדק. אבל צדק ומה שקורה שם זה... במילה, הוא גם מתהדר במילה, הוא גם מתהדר במילה בית דין. כן, וזה... יש לו גם מוזניים כאלה. תראה, איראן חדשות. איראן, האסטרטגיה האיראנית היא ברורה. האסטרטגיה האיראנית הייתה להפעיל את השליחים שלה על ישראל. סכנה עולמית. חמאס, כמו שאמר אפי, חמאס נגמר. אבל אתה אומר לי העולם, אני רוצה תודה...